עכשיו לפינת ההמלצות שלנו עם ליאת הלוי כהן, ערב טוב לך. ערב טוב, טניה. מה את ממליצה לנו? משהו טעים. אז מתחילים עם מתוק ומתוק וילדים ומשפחה, אנחנו עדיין בחופש, סדנאות שוקולד, בריאות ושוקולד, זה אפילו מסתדר ביחד של זהו. חגית לדרור בכליל. את חייבת להסביר לי איך זה מסתדר. אז חגית היא באמת ככה כהנת קטנה של עולם הבריאות, של הרואו פוד, אוכל שהוא טבעוני, צמחוני, לא מבושל, לא אפוי, ובאמת הסדנאות האלה עשויות ממש ככה מהבסיס, מפולי הקקאו, מהחומרים הטבעיים, המתקה טבעית של אגבה או סילן, וזה מדהים מה אפשר לעשות בסדנה כזו, שמגיעה משפחה, מתחילים עם טראפלס, עם שוקולדים קטנים, ואחרי זה עוברים לפונדו, ואחרי זה קינוחים, זה לא נעצר רק בשוקולד, זה גם קינוחים בריאים. אני כבר מתמלא לירוק בחלל הפה. תשמעי, את עוברת כל הזמן, קופצת ממוצר למוצר, ממוצר למוצר, כל הזמן אוכלים טיפים, את זה אבל. בוודאי, אוכלים כל הזמן תוך כדי, וגם לוקחים הביתה. זה יכול להיות גלידות קטנות, איך לעשות גלידה למשל רק מבננה, את יודעת שזה בכלל אפשרי, בננה קפואה יכולה להפוך להיות גלידה, וזה אפילו טעים. וואו. המון טיפים של, את יודעת, של יומיומיים, שממש אפשר ככה לשדרג את המתוק, בלי שהוא יהיה עם סוכר לבן, ועם כל מיני חומרי לוואי משמרים. אז באמת, גם איפה לקנות המוצרים, וגם איפה להשיג את זה בזול, כליל בבית שלה מול הנוף, בריזה נפלא, בסוכות, בכל המועד יש סדנה, וגם ממש בקרוב, ב-23, כמעט בסוף החופש, סדנה נוספת, כל המשפחה מוזמנת, מאוד מומלץ. כמה עולה? 180 שקל למשפחה ו-50 שקלים לילד, 30 למבוגר, לא משהו מאוד יקר. לוקחים את תוצרת הביתה, זה משתלם. כן, בהחלט. אני רוצה ככה לעבור להמלצה נוספת שגם מתאימה לילדים, אפשר לקפח אותם, ונסיים בסוף עם המלצה למבוגרים. אז באמת בהיכל התרבות במעלות ההצגה, הנסיכה, להדשה, הסיפור הזה שכולנו מכירים, אבל באמת של תיאטרון אורנה פורט, שהוא תיאטרון נפלא, הוא מדבר לילדים בגובה העיניים, והוא הצגות שהן כאילו מצד אחד לא קטנות ולא מאוד גדולות, והן מקסימות. בואי נראה ככה ונשמע קטע קטן מתוך ההצגה. לא בטוחה שהיא נסיכה. נראה לי שהוא מאוד מתאים לה. והיא לא. את חייבת לנוח. אצלנו השינה זה במקום הראשון. יש שינה של ילדים, ושינה של ילדות. אנחנו עוד נראה עם הנסיכה. אז נראה שגם מלמדים דברים חשובים בדרך, כמו זה ששינה חשוב, זה חשוב, וגם איך מתחזים לנסיכה, איך להיות נסיכה, ושהאימא של הנסיך ממש תאמין לך, טיפים ככה מאוד שימושיים. הצגה מקסימה, באמת, מ-5 ככה עד 8-9, בהיכל התרבות, במעלות, ביום רביעי, מאוד מומלץ. לא לבנות או נסיכות בלבד. ממש לא. לכולם. ובאותו מקום, בהיכל התרבות, הסרט משפחה. סרט דני מ-2010 שהגיע עכשיו שהוא אלינו. לא לכל המשפחה. הוא ממש לא לכל המשפחה. Okay. אני ראיתי את הסרט הזה אתמול. סרט לא פשוט. זאת אומרת, סיפור ככה מתחיל בצורה קולנועית מקסימה. בחורה שבעצם צריכה להחליט, אביה, יש לו מאפייה מאוד נחשבת, שגם מספקת את הלחם לבית המלוכה, והיא מגלה שהוא חולה מאוד. והיא צריכה, היא אומנית שקיבלה הצעה מאוד מפתה בניו יורק, והיא צריכה להחליט האם היא הולכת עם החבר ה... אומן שלה נוסעת לעיר הנחשפת ומקשימה את עצמה, או שהיא באמת נשארת בעיר וממשיכה את דרכו של אביה במאפייה הזו, שזה באמת... סרט פריפריה קלאסי. אבל תשמעי, זה מתחיל ככה מאוד נעים, וזה הופך להיות משהו לא פשוט כבד. התיאורים הריאליסטיים של הכסיסה של האב הם לא קלים, אבל הם מאוד... 18 פלוס. אני לא יודעת אם 18 פלוס, אבל זה משהו שככה צריך לבוא אליו מוכן, ואני חושבת שבעיניי יש לזה המון, המון תוספות. אתה לא בכל יום רואה ככה סרט שאתה יוצא איתו וממשיך איתו ככה עוד שבוע. זה מה שאני אומרת, שאני אוהבת לראות סרטים שגורמים לחשוב עליהם גם אחרי זה, ולא פשוט את הפן והמסקנה. בדיוק, אז זה סרט כזה. ליאת הלוי כהן, תודה רבה לך. בשמחה.